הוא אמר, זהו, אני לא נוגע יותר, ולא נגע. דווקא את מגרה אותו עם התות, פירו. והיה צריך לבקש מהילדים וגם להם אין שקל. מה קרה? אוריה, תגיד שלום לדוד אלירן. תגיד לו, בוא לבריכה איתנו. תגיד לו, בוא איתנו. ילד כבד, לא רואים אותו בבריכה בבים. מה זה? וואו, איזה יופי, איזה שבור, וואו. מה זה, רואי, איזה מדבקות אלו? גם אתה עשית, תעשה גם אתה. תכבד, איך הוא ראה את הבורקס? אני לא יודעת. הנה, לך למזי, לך. רואי שהוא רוצה גם בורקס?